and 89 in Sidur Lev Shalem, and we'll begin with Mincha. בהילת אדוני ידע בפיו וירא כל בשר שם קודשו לעולם ועד ואנחנו נברכיה מעתה ועד עולם. Hallelujah. We rise as able and continue in private prayer with the Amidah. Continue with Aleinu. עלינו לשבח לאדון הכל. אנחנו קוראים חייבים מודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שלום. אוקיי, נקבל לך אדוני המלך. כתוב בתורתך אדוני מלך עולם ועד ונאמר אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא אדוני אחד ושמו אחד. Okay, you may be seated in Sidur Shalom. We turn forward to page 10, to page 14. In Sidur Lev Shalem, we turn back to page 10. Either way, we continue with Yedid Nefesh.
ידיד נפש ורחמן, משוך עבדך אל רצונך, ירוץ עבדך כמו אייל, ישתחווה מול חדרך, ירב לו ידידותך, מנופץ ובכל טעם, הדור נאה זיו העולם, נפשי חולת אהבתך, אנא אל נא רפנה לך, והרות לך נועם זיווך, אז תתחזק ותתרפא, והייתה לך שפחת עולם, ותיקמו רחמך, וחוס נא בין אוהבך, כי זה כמה נחשוף נחשף, לראות בתפארת עוזך, אנא אלי מחמד ליבי, הושענה ואל תתעלם, הגלנה ופרוס חביב עלי, את סוכת שלומך, תאיר ארץ מכבודך, נגילה ונשמחה בך, מהר אהוב כי במועד, וכונני כימי עולם. ירה לה לה לה, ירה לה לה לה, ירה לה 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 לה, ירה לה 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 לה, ירה לה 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 לה, ירה לה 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 לה, ירה לה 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 לה, ירה לה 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 לה, ירה לה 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 לה, ירה לה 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 לה, ירה לה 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 לה, ירה לה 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 לה. לכו נרננה לאדוני, נריע לצור אישנו, נקדמה פניו בתודה, בזמירות נריע לו, כי יהל גדול אדוני, ומלך גדול על כל אלוהים, אשר בידו מחקרי הארץ, ותועפות הרים לו. Let us go and sing to Adonai. Let us trumpet praise to our protector. Filled with thanks, let us greet God, raising our voice in song. Great is Adonai, a greater sovereign than all other deities. God's hands formed the earth's deep. Mountain crests too are God's work. The sea is God's, for God made it. Dry land was fashioned by God's hands. Come then, let us bow and kneel. Let us bend our knees in the presence of Adonai who formed us. 40 שנה כות בדור, ואומר עם טועה לבבהם, והם לא ידעו דרכי, אשר נשבעתי ואפים יבואון אל מנוחתי.
שירו לאדוני, שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ. שירו לאדוני, שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ. שירו לאדוני, ברכו שמו, בסרו מיום ליום ישועתו. שירו לאדוני, ברכו שמו, בסרו מיום ליום ישועתו. Ruvahem Kodo Baholam Nifnota Havdi Gadol Namulamod Nora Hoa Kol Elohim Ki Kol Elohim Baranai Shamai Masa Hodana Manot Habanus Makamim Habanus Habanus Shosum Tavor Katrata Habitapama Killing up Kol Haaretz Muvagoimana Aktigamana Yadinamim Bemesharim ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים ותגר הארץ. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים ותגר הארץ. ירם הים, ירם הים, ירם הים, אומר לו, ירם הים, ירם הים, ירם הים, אומר לו, יאלו שדי, יאלו שדי, יאלו שדי, וכל אשר טוב. אז ירננו, אז ירננו, אז ירננו כל עצי יד. לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ, ישפוט אבל בצדק, ועמים באמונתו. Adonai reigns, let the earth be glad, the many distant lands rejoice. Clouds and thick darkness surround the divine, righteousness and justice secure God's throne. Fire goes before God, consuming besiegers round about. Flashes of lightning illumine the land, the earth watches and trembles. Mountains melt like wax at the approach of Adonai, at the approach of the master of all the earth. The heavens tell of God's righteousness, and all the nations see God's glory. You, Adonai, are above all that is earthly, exalted over all that is worshipped as divine. Light is sown for the righteous and joy for the upright. Rejoice in Adonai, you righteous people, and thank God as you pronounce the divine holy name. אוהבי אדוני שנורא, שומר נפשות חסידיו, מיד רשעים יצילם. אור זרוע לצדיק ולשי לב שמחה, שמחו צדיקים באדוני, והודו לזכר קודשו. מזמור שירו לאדוני, שיר חדש, כי נפלאות עשה הושיע לו, ימינו וזרוע קודשו, הודיע אדוני ישועתו לעיני הגויים, גילה צדקתו, לאחר חסדו, באמונתו לבית ישראל. ראו כל אפסי הארץ את ישועת אלוהינו, איי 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 הריעו לאדוני כל הארץ, בצחו ורננו וזמרו, זמרו לאדוני בכינור, בכינור בקול זמרה, בחץ וצרות בקול שופר, הריעו לבני המלך אדוני. ירם הים ומלוא ויושבי בה, איי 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 נהרות, עמך וכף, יחד הרים ירננו לפני אדוני, קיווה
ישפוט הארץ, ישפוט עבר וצדק וימים ומישרים. לי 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 Adonai reigns, nations tremble. The one enthroned amidst the Kruvim makes the world quake. Adonai is great in Zion above all nations. They shall acknowledge your name, saying, Great, awe-inspiring Holy One. A sovereign strength lies in the love of justice, and you forge the paths of truth, judging Jacob righteously and justly. Exalt Adonai our God, bow down before God, the Holy One. Moses and Aaron amongst God's priests, and Samuel amongst those who called upon the divine name. They called to you and you answered them. You spoke to them from amidst the cloud. They kept your covenant and the law you gave them. Exalt Adonai our God and bow down at God's holy mountain, for Adonai our God is holy. Adonai Eloheinu ata nitam אל נושא היית להם, ונוקם על עלילותם. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו לך על קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. We rise as able and continue on page 20 in Sidur Sim Shalom, 21 in Lev Shalem. מזמור לדוד, הבו לאדוני בני אלים, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בחדרת קודש, כל אדוני על המים, אל הכבוד, הרים אדוני על המים, על המים, על מים רבים, על מים, על מים, על מים רבים. כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שופר ארזים, וישבר אדוני את ארזי הלבנון. ויקידם כמו עגל לבנון בציון, כמו בן רימים, כמו בן רימים. כל אדוני חוצב לעבודש, כל אדוני יחיל מדבר, יחיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יחולל איילות, ויחסוב יערות, ובהיכלו כולו מרכבות, כולו מרכבות, כולו מרכבות. אדוני למבול ישב, וישב אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. You may be seated as we continue with Lecha Dodi. לך דודי לקראת כלה, פני שבת מקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת מקבלה. שמור וזכור בדיבור אחד, השמיענו אל המיוחד. אדוני אחד ושמו אחד, לשם ולתפארת ולתפילה. לך דודי, לך דודי לקראת כלה,
פני שבת נקבלה, לך דודי לקראת כלה. פני שבת נקבלה, לקראת שבת לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה, מראש מקדם נסוכה, סוף מעשה במחשבה תחילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. מקדש מלך עיר מלוכה, קומי צאי מתוך ההפכה, רב לך שבת בעמק הבכה, ויחמול עלייך חמלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. התנערי מעפר קומי, לבשי בגדי תקוותך עמי, על יד בן ישי בית הלחמי, קרבה אל נפשי גאלה. לך לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. התעוררי, התעוררי, כי באורך קומי אורי, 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 שיר דברי, כבוד אדוני עלייך נגלה. לך דודי, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לא תבושי ולא תקלמי, לא תבושי ולא תקלמי, מה תשתוכחי ומה תהמי, בך יחסו אני עמי ונבנתה עיר עתילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. והיו למשיסה שוסייך, ורחקו כל מבלייך, יסיס עלייך אלוהיך, כמשוש חתן על כלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרוצי, ואת אדוני תריצי, על יד איש בן פרצי, ונשמחה ונגילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. בואי בשלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני עם סגולה. בואי חלה, בואי חלה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. You may be seated. In Sidur Sim Shalom, we continue on page 23, page 27 in Sidur Lev Shalem. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון, להגיד בבוקר חסדך,
ואמונתך בלילות, עלי עצור בעלי נבל, עלי היגיון בכינור. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. תשימחתני אדוני בפועלך, במעשה ידיך רנן, גדלו מעשיך אדוני, מאוד עמקו מחשבותיך. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. Psalm, the song of the day of Shabbat. It is good to thank you, Adonai, and sing to your name most high, to proclaim your love at daybreak, your faithfulness each night. Finger the lute, pluck the harp, let the sound of the lyre rise up. You gladden me with your deeds, Adonai, and I shall sing of your handiwork. How wonderful are your works, Adonai, how subtle your designs. The righteous flourish like the date palm, thrive like a cedar in Lebanon. Planted in the house of Adonai, they flourish in our God's courtyards. In old age, they remain fruitful, still fresh and bountiful, proclaiming, Adonai is upright, my rock in whom there is no flaw. Keres balevanon izgeshetulim beveit Adonai bechatzrot Eloheinu yafrichu odinu vun beseva deshenim verananim iyo lehagid ki yashar Adonai tzuri velo avelat abov. Adonai malach geut lavesh, lavesh Adonai ozit azar, aftikon tevel baltimot, nachon kisacha meyaz, meolam mata. Naseo nerot Adonai, Naseo nerot kolam, Iseo nerot ochyam, Mikolot mayim rabim, Adirim ishbereyam, Adir bamarom Adonai, Eidotecha nemnu meod, Leveitecha nava kodesh, Adonai leorech yamim. Naseo ne'arod ochyam, Naseo ne'arod kolam, Iseo ne'arod
בתוך ים, מקולות מים רבים. אדירים משברי ים, אדיר במרום אדוני, עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נאווה קודש, אדוני לאורך ימים. On page 24 in Sidur Sim Shalom, page 30 in Sidur Lev Shalem, we continue with Kaddish Yatom for mourners and those observing Yortzeit. Yitgadal v'yitgara shmei Rabbah, v'yalma divra kirutei v'yamlich malchutei, b'chai echon uv'yom echon uv'chai echol Beit Israel, ba'agala uv'izman kariv v'imru Amen. Yehei shmei Rabba mevarach la'alam la'mei Maya. Yitbarach v'ishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yitadar v'yitaleh v'yitalal shmei kudsha brichu la'ela min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechemata da'amiran b'alma v'imnu Amen. Amen. Yehei shlama Rabba min Shemaya v'chaim aleinu v'al kol Yisrael v'imru Amen. Amen. Oseh shalom mimramav hu yaseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'imru Amen. Amen. Chaverim, you may be seated. We'll pause as always at this point to reflect for a moment or two on a little piece of this week's Torah portion. And our Parsha has several very, very well-known passages within it, but perhaps the most well-known and most often quoted is the passage V'ahavta l'reacha kamocha, and it translates as "you shall love your fellow as yourself." Many of us may know the translation, "you shall love your neighbor as yourself," but in point of fact, the term itself implies something deeper in terms of a relationship than just your neighbor. Sometimes you may have a very close bond with your neighbor. Sometimes the people who live near you are people that you nod to or wave to as you pass them. And sometimes there are people that you may not even know particularly. So the term re'ah implies an amount of friendship and connection. In fact, we use the phrase re'im ahuvim, loving friends, in one of the blessings that we recite for the Sheva Brachot that we recite at a wedding. All right, so that gives you a sense of how connected the term suggests we need to feel with regard to others. And building on that idea, Rabbi Avraham Chaim Mizlozhin quotes his teacher, and it's where it says, "V'ahavta l'reacha kamocha," you shall love your fellow as yourself. He asks the question, how can you even, can you really embrace everyone that completely? After all, there are people who are more peripheral to us, and he even goes on to raise the question of how do you extend that sense of connection and embrace to someone who may, in fact, be a not particularly good or kind person. And he answers his own question by saying that we need to think of the soul of the people of Israel as being made up of all of the souls of the people collectively.
if you will, the souls of Israel are like the cells of the body, the parts of the body. Right? In that sense, all of them are essential and necessary. And just as we feel the impact, the loss of a piece of ourselves, so too he suggests that is that sense of personal connectedness that we ought to feel towards everyone within the people of Israel, as we see the soulness that binds us together, and that without it we are reduced, we are minimized, we are incomplete. Recast that way, it allows us to embrace people who are strangers to us, people who are perhaps not the ones that we love most easily, but just as we may not think all that much of a fingernail or some other random part that seems less essential. Our teacher, Rabbi Avraham Chaim Mivoloshin, is suggesting that we need to recast it, to see the holiness and the essential nature of each soul as part of the collectivity of the Jewish people. And in that way, we can extend that embrace of V'ahavta l'reacha kamocha, that we can truly embrace and love all the people, all of Israel, and in that way become truly a whole people in the service of God. Ad Kan. Okay, let me invite you to turn in Sidur Sim Shalom to page 27 and in Sidur Lev Shalem to page 38. We rise and continue with Kaddish D'Rabbanan. Yitkadal v'yitkadash Shmei Rabbah v'yalma divra kirutei v'yamlich malchutei b'chai echon v'yom echon v'chai echo Beit Israel ba'agala u'vizman kariv v'imru amen. Yehei Shmei Rabbah mevarach la'olam la'olam maya yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh Vitadar, Vitale, Vitalal, Shmei Kucha, Brichu. Le'ela min kol birchata v'shirata, tush bechata v'nechemata, da'amiran v'yalma v'imramin. Amen. Al Yisrael v'al Rabbanan v'al Talmidehon, v'al kol Talmidehon, v'al kol man da'askim v'yoraita, diva atra haden v'diva chol atar v'atar. Yehei lahon lachon shlama rabba china v'chista v'rachamin v'chayin arichin umzona v'vicha uforkana min kadam avahon divishmaya v'imramein. Yehei shlama rabba min shemaya v'chayin tovim alenu v'al kol Yisrael v'imramein. Oseh shalom imramav hu brachamav yaseh shalom Aleinu v'al kol Yisrael v'imru. Amen. Amen. Chaverim, you may be seated. Before I ask the Chazan to bring our davening to a close with Shalom Aleichem, I just want to extend the Mazal Tov to the Chazan, who yesterday received an honorary doctorate, honoris causa, which in this realm means that he has survived the Jewish world for over a quarter of a century. And I can do surgery. Mazal Tov. Thank you. Mazel tov. Mazel tov. Mazel tov. Okay. Very much. And now, Bavakasha, Shalom Aleichem. Shalom Aleichem, Malachei Asharet, Malachei Elyon, Mi Melech Malchei Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Boachem leshalom, Malachei Ashalom, Malachei Elyon. Mi melech malchei amlachim HaKadosh Baruch Hu.
Barchuni leshalom, malachei hashalom, malachei elyon. Mi melech malchei hamelachim hakadosh baruch hu. Tzeitchem leshalom, malachei hashalom, malachei elyon. Mi melech malchei hamelachim hakadosh baruch hu. Shabbat Shalom Vorach. Good Shabbos, everyone. Shabbos. Shabbos. Shabbat Shalom. Shabbos. Hi, Mark. Shabbat Hey, good to shalom. see you. Shabbat shalom. Shalom. Be well. You too. Mazel tov, Cantor.